שלום לכולם, כאן אביב, והיום אנחנו באייפיקסל עם טים תומר שלום. שלום. חרב דיימונד. תשמעו אותו כי... אז קיצור, אנחנו באייפיקסל אוקיי. למישהו פה יש גרזן או משהו חזק? יש לי גרזן. אני לא אקח את זה. רגע, בסדר. בוא נראה לאחת... תתעלמו מהקולות. תתעלמו. אני יודע שזה לא נוח לכם שאני... תיזהר, יורים על חבר שלנו. זה היה אני. למה אתה יורה על חבר שלנו? זה היה אני. ירו עליך? כן. כן. שיט, יורים בי. לא, נפלתי לאינסוף. היה לי חרב דיימונד. ושריון דיימונד גם היה לי. כן, בטח. לא, באמת. בסדר. טוב, אני אעשה... אני הולך על רפה. הנה אתה רפה. אוי, אתה חוסם את כל הדרכים. מעיפים אותך. הנה אתה. יש לך... אני רואה אותך. אתה נפלת הרגע למטה, נכון? לא למטה לאינסוף, כאילו. הנה, אתה יורה עכשיו שעה? יש לך 5 חיים. הנה, מישהו יזרק עליך עכשיו... הנה אתה. הנה, אתה יורה לכיוון שלי. חנן, אל תהרוג אותי. יאללה, תהרוג אותי. וואי, כיוונת עליי, זה פגע בי. אתה רואה את השעון שלי מרחף? שיט. בסדר. למה דווקא? אני רואה אנשים שהם... אני רואה רק את הנשקים שלהם. הנה, שימביטה הולך שם. בסדר, טוב. אביב, תן לי לצאת מהמשחק. שעשה עליי טיפי. תצא מהמשחק ותעשה עליי טיפי. אוקיי, אני אעשה טיפי. גם אתה עשית... אתה גם הוצאת אותי מהמשחק בזמן של אביב. נו כבר, תיפול! זה מעצבן שאתה לא נופל, זה מעצבן. אוי, מסכנה, אתם הורגים עכשיו מישהו מהקבוצה? לא. אוי, זה אישה לא מהקבוצה שלכם, אתם הולכים להרוג אותה, שמתם ללבה. אוי, יופי, אביב עושה לי טיפי. בסדר. זהו, יאללה. אוקיי, למה צריך? אוי, יש לי מלא דברים טובים. לי אין דברים טובים. דבר טוב. יופי, חרב דיימונד בשפט. כבר בתיבה הראשונה אני טוב. אני בתיבה השנייה אני טוב. בתיבה הראשונה אני לא משהו. אוי, רגע. אני פשוט פורץ לאמצע. אוקיי, אני מתחיל עם חרב דיימונד בחוש. אני כבר באמצע. כיף לך, תעשה עליי טיפי, נו, בחייאת תעשה עליי. אי אפשר. מה, באמת? כן. בסה, למה? אוי. רפה? היי רפאל. אוי, שיט! למה זה קורה לי כל הזמן? למה זה קורה לי? תודה. בוא. יופי, נעלמתי. אני מצאתי את רפאל והוא מצא אותי גם. תודה רפאל. אני יצאתי מהמשחק. אז תסתכל עלינו. וואו, אאו. אני לא יכול, יצאתי מהמשחק לגמרי. תברח.
מה קרה? הדרך היחידה שאני מת, כאילו אף אחד לא הורג אותי עם חרבות. הורגים אותי רק כשמעיפים אותי לאינסוף. או שאני מעיף את עצמי לאינסוף, או שאני עף לאינסוף לבד. סליחה, או שמעיפים אותי. זה מעצבן, אני באתי ללכת לאמצע, עפתי לאינסוף. זה אומר שאתה מתת. לגמרי. כן. יש מישהו שם? יש שם אף אחד, יופי. אני אפלוט לשם. שרת אבטר זה פלוץ. אבל זה כן, מה אני אגיד לך? זה כן. זה לא, פלוץ. אבל זה כן. זה לא פלוץ. כן. אתה רוצה להתערב איתי? כן. האמת היא, אני לא רוצה, כי אני יודע שאני סתם אומר, אבל אתה רוצה להתערב איתי? כן. אני לא רוצה. רחל? אוקיי. את רוצה... שיט, מי זה? שיט, מה? איך הרגו אותי? יואו, חוצפן! יואו, חוצפן! רגע, זה אביב? אביב, אתה הרגת אותי? לא. לא, אתה. טוב, נתקפה בכם. מה זה? אין שם אף אחד, לא פתיתי את הראשים. זה באסה. עפת לאינסוף? ראיתי אותך. יאללה, אביב, ניצחת? לא. הנה, אני רואה פה עוד כמה. איפה האביב? אני לא רואה את ה... איזה מעצבן הוא. כזה מעצבן. תעוף שם לאינסוף. תרביץ לו שיעוף לאינסוף. אוקיי, אני מנסה... אאוץ'. איך הוא עושה את זה? זה הקר. אתה, מי זה? איפה אני מוצא אותך? הנה זה אתה? יש לך? איזה שריון יש לך? איזה שריון יש לך, אביב? או שמטת? מה? הנה, שיגרת אותי עוד פעם? ואני צריך גם שיקוי נגד אש. שיט. אני מקווה הפעם שלא מישהו יבוא להרוג אותי בלי שאני שם לב. או שאולי כן. לא, די. זה אתה הרי שהרגת אותי? לא. יואו, איך אני שונא את זה. שהרגו אותי? וואי, זה היה מעצבן. שוב, כבר הרגו אותך, איזה מסכן אתה. לא הרגו אותי, מה אתה חושב? מקודם הרגו אותי על ההתחלה. אוקיי, בוא נראה. לא נהרגתי, אבל פעם... אני דדפול. הנה אתה! אל תהרוג אותי, בבקשה אל תהרוג אותי, אני אהרוג אותך, בבקשה אל תהרוג אותי. אני מנתק אותך מהפארטי. לא, די. וכזה, בבקשה אל תהרוג אותי. ואז אני הורג אותך. אוקיי. לא, די. לא. לא, די. אני לא, אל תריב עכשיו שאני... לא, שיט, נפלתי כמעט לאינסוף. אני באינסוף, שיט. למה? אחרי כל מה שעשיתי. ידעתי שהוא לא מחזר. אני אבל יותר. מה? שיט, עשית עליי טיפי. חוצפה. לא באמת, עשיתם עליי טיפי בינתיים שאני משחק? חוצפנים. אוקיי, באמת עכשיו אני לא הורג אף אחד. אני לא הורג את רפאל ואני לא הורג את אביב. אני הורג רק הרעים יותר. אתה יודע, בכלל לא נתתי שזה אתה, חשבתי שזה מישהו... נכון, אני באמת ממש הכרחתי. אני ארוג את טיב. די, לא, אתה לא. אוקיי. חרב דיימנד מהשפת.
תיזהר ממני. תיזהר ממני. בחייאת, תיזהר ממני. כן, כאילו להיזהר. להיזהר. כן, אני ממש אזהר ממך, טים. אוי, תודה. אוי, מי זה שם? אוי, רפאל! רפאל! שיט, תזרק עלי כדורי שלג. שואו, רפאל! רפאל! אני לא מאמין שאני רבט מכדורי שלג מרוב שאני גרוע. איך אני כזה? אבל מקודם זה היה מצחיק כזה, רפאל! רפאל, בבקשה, תהרוג אותי, בבקשה! הרגו אותך, ראיתי אותך נופל. זה הגיע לך, אתה כזה... הנה אתה! זה אתה? לא, זה לא אתה. קפץ לאינסוף האיש הזה. בסדר, עשית עליי טיפי? טוב, כן. זה תאומים, כן. כן, תאומים. אוי, יופי, על הדקה הראשונה דברים טובים. טוב, ממש. אל תקשיבו למי. לא, אני מצטער בסרטון. נראה לי אוי, נראה לי שאני תקוע. לא, הכל בסדר. לי אין פוי לאיירון, יש לי כמה דיימונד ואיירון. אני הורג אותו. אני מקווה שאתה לא רואה אותי. די, לא, שיט, מישהו בא. מישהו בא. אאו. אני יודע, אבל הנה הוא, שיט, הרגו אותי. טוב, בסדר, תעשה עליי טיפי. אני מתתי. אני לא. וואי, אוי, שווה למישהו להגיע לפה. על האמצע הכי שווה להגיע. בסדר, נו, אז תעשו עליי טיפי. האמצע זה כאילו דרקון למעלה? כן. גניב. אני על הדרקון למעלה. בסדר, תחזיקו משהו, הנה. גם אני מחזיק מיטה, אתה רואה אותי? כן, זה אני. אתה רואה אותי? אוקיי, אני על הדרקון, אני מחזיקה מיטה, ואני למעלה. אוקיי, הנה אתה, יש עליך חץ. לא, הנה, ירד עליך. הנה אתה. אני מחזיק מצפן. גם אני מחזיק מצפן עכשיו. הנה, תתאים. טוב, בעצם אני אני מחזיק את הבא שלו. די, אז אני מחזיק. אוקיי, אני מצפן. די! אוקיי, כל אחד דבר אחר? מחזיק. אני מצפן. אני, את הדבר הזה, מוזר. אני יודע איפה אופן. בסדר, נו יאללה, בוא תעשו אולי טיפו ונלך כבר. בסדר. אני פה. וואי, אני כל כך גרוע במשחקים האלה. כן, אתה גרוע. טוב, אני קצת יותר טוב פעם בכלל, לא הייתי יודע איך משחקים. הייתי פשוט קופץ לאינסוף. לא, אני יודע שזה טיפשי. פעם הייתי גרוע, לפחות עכשיו אני יודע מה עושים. פעם הייתי נכנס למיינקראפט, פשוט קופץ לאינסוף. אני יודע שזה טיפשי, נכון? היי, רגע, איפה אתה, רפה? הנה אתה. תעשה למה כרגע. היי, מה זה משחק זה? זה מצחיק כל כך שאתה אומר את זה. היי, מה זה משחק זה? טוב. איפה אתה, רפאל? לא רואים אותך פה. אוי, אני שונא את אלה. גם אני הכי שונא בעולם. גם אני פשוט מפחד. הנה, מצאתי שם תיבה. אני אבוא אליי לפני שמישהו יספיק לחיות. אני רואה טים. אני ממש לידו. ואני ממש לידו פן. די, אל תהרגו אותי. יופי, דברים שווים. היי טים. למה זה כל כך קשה? אני לא הרגתי אותך טים. אוקיי, אביב, אני לא יודע מה אני עושה לך. רגע, זה לא אני. בטוח. נשבע לך, זה לא אני. אני בורח ממי שהרג אותך.
אתה? אבל אני לא רואה אותך. טוב, אני אסתכל עליך. מאיפה בראש שלך? הנה הוא, אני באה אליך. הנה אתה. אתה על ההר, נכון? אני מחזיק מצפן. היי טים, אני רואה אותך, אנחנו רחות. איפה אתה? אני מחזיק מצפן. טים, איפה אתה? אני על רפאל, אני על רפאל. אוקיי, גם אני עליו. אני לא מחזיק כלום. אני אוקיי. רואה אותך אם לא תחזיק כלום. היי טים. טים, תעצור. תעצור טים. בסדר. אבל אני לא יכול, כי אני משתגר על רפאל. אני משתגר כל הזמן על רפאל. תסתכל עליו. תלך אליו. אני צריך לבוא אליו לכל זמן שהוא יהיה. טוב, יאללה, פשוט תשגר אותי לאנשהו אחר, אביב. אוי, זה משעמם. הנה אני, טים. נו, מה מצאת שם? עכשיו אני מבין מה מצאת שם. טוב, פשוט... חרב. חרב! אוי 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 אוי. רגע. איפה אתה? אתה אחד מהשורדים האחרונים, אתה יודע? לא, כן, רפאל. אני פשוט לא מבדיל בין זה שלכם. כי אתה... יש 4 שורדים ואתה... לא, יש 5 שורדים. יש 5 שורדים ואתה עכשיו עומד למות, נכון? אוקיי. בסדר, אז הרגע הרבצת לאקר. אז אני לא מבין מה אתה להרביץ לאקר. טוב, עכשיו תזמן אותנו, אביב. אתה עליי. אוקיי. למה? אני לא רוצה אותו. אני לא רוצה אף אחד. יואו, יחד עם בננה. נו, תעשו עליי טיפי, שמישהו יעשה עליי טיפי. נמאס לי כבר לעמוד פה. לא אני. אביב. כן. אז יאללה, נו, תעשה. בסדר, בסדר. נשארו רק 3 שורדים. 3, עדיין 3. בסדר, סימנת? יאללה, אני איתך? אני... בסדר, אבל תתן לי גם. אוי, לקי בלוק. מי זה שם למטה? זה האקר? לא. זה האקר. לא, זה ויליג'ר. זה נראה כמו ילד אחד. טוב, כמה זמן אתה יכול לעשות סרטונים? אין מושג, עד אין סוף. כיף לך. טוב, נמתי גם לי כיף, כי יש לי את אותה תכנת צילום שלך. תגיד, אתה הולך אחריי? לא כיף אחריי. טוב, קיצור זה מתחיל. למה זה לא מתחיל? 5, 4, 3, 2, 1 ונפלנו, יאללה. לקי בלוק, לקי בלוק. תחזור ותחפש את הלקי בלוק. מי זה שם? זה אתה? לא, זה לא אתה. זה אני. מישהו הביא לי סתם ככה דיימון. תחצוב את הלקי בלוק. אני לא מוצא פה לקי בלוק. תחפש. אני כרגע חוצפת כל מה שאני רואה. אני לא מוצא פה לקי בלוק. טוב, הדברים פה פושטים כל כך, אין פה שום לקי בלוק. טוב, אני אחפש פה לקי בלוק. אני אפילו לא קיבלתי אחד. גם אני אפילו לא אחד. נו, כי אתה מזל, יש לך מזל. טוב חלה. קיבלתי לקי בלוק. איך אתה מקבל לקי בלוק? אני מחפש שעה לקי בלוק. בסדר, אני גם אחזור. אני אחפש עוד לקי בלוק. אני אחפש גם לקי בלוקים. לקי בלוק. זה די קשה להשגה, ידעת? כן, קיבלתי עוד אחד, יש לי 2. איך אתם משיגים? אני אפילו לא מוצא אחד. אני חופר בכל מקום. בוא ברקע. יהיה עוד לקי בלוק. מה, אביב? איפה אתה? יהיה עוד לקי בלוק. יש לי כרגע 4 לקי בלוק. שיט, יש לנו 2 דקות ואני לא מצאתי אפילו לא אחד.
יואו, מה זה? עכשיו נפלתי למערה. יואו, איך אני שונא את האנשים פה. מה הם מביאים לי מערות כאלה פה שטויות? מצאתי לקי בלוק! ייי! אחרי 50 שנה של חיפושים. ייי, יש לי 5 לקי בלוק. עכשיו הבנתי איך משיגים פה לקי בלוק. ייקח שנים אבל שיהיה... או, מה זה? יש! הגעתי למערה! אומייגאד, הגעתי למערה. נו ו... לא, אף אחד לא היה בה. אוקיי, בואו נחפש פה לקי בלוק. אני פתחתי כבר את הלקי בלוק שלי, קיבלתי דברים טובים. יש לי אפילו תפוח מוזר. מה זה, איך פותחים אותו? לא קיבלתי כלום. לא, פתחתי אותו ולא קיבלתי כלום. לא קיבלתי כלום מהלקי בלוק. יואו, איך אני שונא את זה? קיבלתי חרב מחושפת, שעושה לי מהירות. אני קיבלתי אין לי כלום, אני לא מקבל כלום. קניתי מהוויליג'ר. קנית מהוויליג'ר. טוב, אני אולי גם יחצוב כאלה ויקנה מהוויליג'ר סברים. אוי, עוד לקי בלוק. יש לי 6 לקי בלוק. נכון, זה בלתי מובן. נכון, איך אתה מוצא כל כך הרבה? אני לא מוצא כלום. אני אפילו לא מוצא אחד. לא, מצאתי רק אחד, אבל הוא לא הביא לי כלום. כאילו, כן, מצאתי אחד, אבל הוא לא הביא לי כלום. רגע, מה? אתה צריך לשים אותו על אדמה. כן, שמתי אותו. לא היה לידי אף אחד. יופי, חשוב. די, רק זהב. בסדר. מערות פושטיות. יואו, איך אני שונאת. יש לנו עוד כמה שניות, כדי שתתארגן. אני לא יכול, אין לי כלום. חרב הכי גרוע בעולם. אולי ניתן לי משהו? לא. פשוט, אני חוצב פשוט הכל. אני לא מוצא כלום. שיט, 5, 4, 3, 2, 1, אין לי אפילו משהו אחד טוב. תעזרו לי, אין לי שריון אפילו. כלום. יש לי שריון, אבל אין לי כמעט כלום. ברח. יוי. מה קרה פה? מה היה פה? יש להם דיימונד שם, איזה כיף להם. טובים. שמישהו הביא לי חרב. למה? מה יש? אני מפחד. אוקיי, אין לי כלום שווה, אבל כלום שווה. אוקיי, יש לי חרב, איירון, מקוש איירון, 7 זהב, 4 לי יש דברים טובים. איך קונים מהוויליג'ר בכלל? לא מצליח. בסדר, לי אין אפילו דבר אחד מחושף. יש לי רק מקוש מחושף. יואו, שירו לי רק... יואו, המעצבנים האלה... יש לי הכל מחושף, אני מחשב את הדבר האחרון עכשיו. אם אתה חייב להסתכל עליי, כמה אני תותח. אתה רוצה להסתכל עליי? אתה לא רוצה, אם אתה מסתכל עליי, אתה רואה אומלט. אתה רואה אומלט אם אתה מסתכל עליי, אתה רואה... טיב. איפה אתה? או, כיף לך. אומייגאד, אני מת! חרבות דיימונד מחושפות השאירו, שריון דיימונד מחושף השאירו שם הדברים הכי שווים! איפה? ביצה של כלב, הכל השאירו שם, חרבות מחושפות! יואו, אני הופך להיות מעולה! יש לי עכשיו שריון דיימונד, יש לי עכשיו... ייי, תודה לאל, מישהו עושה לי נס! שיט! מה זה? מי הורג אותי? שיט, הרגו אותי! עד שקיבלתי חרב דיימונד, משהו טוב! עד כדי שתברח! מה אתה תגבר? הרגו אותי! בקלות! אני מצאתי שריון דיימונד, הכל דיימונד מחושף, הכל מחושף, אבל לא קיבלתי! ואז בדיוק החליטו להרוג אותי.
אבל בדיוק באותו הזמן החליטו להרוג. אני ברחתי. הרגו אותי, אתה אני מבין? מפחד. טוב, אני אקח את זה האביב. רפאל ואביב, די. בוא נראה אם אחד מהם מת. טוב, אני הולך אחרי אביב. הנה אתה בורח? כן, מה אתה חושב שאני אעשה כרגע? לא. היה לי דברים הרבה יותר טובים ממך. רגע, לקחת לי את הדברים. נכון, לקחת לי את הדברים. לא לקחתי את שלך. כן, היה לי את מה שיש לך עכשיו. כן, שקרן, אני חשבתי אותם לבד. מה? שניכם מתתם, אביב גם מת, לא? טוב, זה